שמי הייתה בר מצווה יפה שהגעת לכבודה, לעבוד במטבח, טרוח כל כך להשתתף בשמחה. איך ידעת שהגיע הזמן לנפוש בתל אביב ליד הים? מי אוהב אותך יותר ממני? מי מצחיק אותך שאת עצובה? את הדעתי שלי, ולמה את שוקקת? שפטפטתי לי סתם, אך מה לעשות עם תגובה שכזאת, והייתי כבר 3 שבועות. איך הגיעו הילדים לבקר, שנהנים זמן עובר מהר. מי אוהב אותך יותר ממני? ולמה שותקת? מי תיסעו על אוויר ועל ים לסוף שבוע מושלם? מהקריזות שלי עודדת יפה, מזל ששיתפו נתן מענה. אין לי עוד דודה הזאת שולחת לך בכל נשיקות. מי אוהב אותך יותר ממני? מי מצחיק אותך שאת עצובה? את הדעתי שלי,
מורה, להיות מורה, להיות מורה, חביבה שיש לנו רע, יש לנו רע כזאת חביבה. אני שוב